מדריך לאיך אנחנו מתקינים ומשתמשים בתוסף של גוגל סייטקיט. המטרה היא בעצם להציג נתונים של האתר בתוך הדשבורד, וכמובן לחבר את האתר לכלים השונים של גוגל. אז בואו נראה. הולכים פה בצד שמאל לפלאגינס, הולכים למעלה ל-Add New Plugin או Add Plugin, ומחפשים את צמד המילים SiteKit, כלומר ערכת אתר. אנחנו נבחר בראשון, כמובן של גוגל, SiteKit by גוגל. נעשה install, ניתן לו כמה רגעים לטעון, והכפתור שיתחלף לנו בסיום יהיה Activate. אנחנו נלחץ עליו, וקודם כל אנחנו נראה פה את ההתראה שהכפתור הזה חובר, ולמעלה פה בתפריט יצוץ לנו, יותר נכון תצוץ הלשונית הזאת שנקראת SiteKit, שאפשר ללחוץ גם עליה ולהגיע לאותו מקום. ובעצם פה יבקש מאיתנו לחבר את חשבון הגוגל שלנו לאתר. כמובן ששאר הכלים יתחברו לאתר. שימו לב שזה על החשבון גוגל שיחובר. כלומר, אם אני כרגע אחבר את הג'ימייל שלי, אז כל הכלים שיוכלו לקבל נתונים מהאתר, כמו גוגל אנליטיקס, כמו Search Console וכו' וכו', יתחברו לחשבון הגוגל שלי שחובר. אנחנו נסמן את שני הווים שכאן, אחד מהם, את השני, אם אתם בא לכם לעזור לגוגל לשדרג, אני כרגע לא רוצה לעזור להם, ונעשה sign in with גוגל. ניתן לו רגע לטעון, הוא ישאל אותי איזה חשבון יחובר, בוא נגיד את שלי, נעשה continue, נעשה שוב continue. עכשיו הוא ישאל אותי פשוט כמה שאלות, למשל, לעשות את האימות צריך להוסיף איזשהו קוד וריפיקציה, verify. ניתן לו רגע לטעון. באופן כללי פעם התהליך הזה היה יותר מסובך, היום הוא כבר הרבה יותר נגיש. נעשה כמובן allow, שוב setup, ממש אני מריץ את כל השלבים ולוחץ על הכפתורים, זה כל התהליך. נעשה next, ושימו לב, יפה. עכשיו הוא אומר לנו כדי לחבר את גוגל אנליטיקס, קודם כל בואו נבחר באיזה חשבון זה יקרה. אז אני יכול להגדיר חשבון חדש, אני יכול להגדיר בחשבון שלי, אני אבחר בשלי, וכמובן כל אלה, כל הבאים בתור שיפתחו לנו, אנחנו נגדיר אותם על Setup and New, וכמובן שם האתר או הדומיין של האתר יהיה כאן. נוודא שהמתג כאן פעיל, ו-Complete. כמובן Proceed. נאשר לו את השימוש, כמובן בג'ימייל שלי, הג'ימייל שחובר בעצם, ויקבל את הנתונים. נמשיך. ניתן לו רגע. Complete. יפה. אחרי שחיכינו בשעה טובה ומוצלחת, בעצם הנתונים יתחילו להיאסף כאן, וכבר אחרי כמה ימים בודדים נוכל כבר להתחיל לראות בדשבורד הזה את הנתונים. עכשיו עם הג'ימייל שהתחברנו לתוסף הזה, אנחנו יכולים גם לפתוח ממש את האתר של גוגל אנליטיקס. רגע, זה לא... נרשום את זה פשוט בגוגל, אנליטיקס. בואו נעבור לגוגל אנליטיקס. כשנתחבר לגוגל אנליטיקס, אנחנו כמובן נצטרך לעשות פה כמה התאמות, לבחור מה התעשייה שלנו. נעשה שמירה, או הזכירו לי יותר מאוחר, מה שבא לכם. וכאן כבר נוכל לראות את הנתונים של האתר, כמובן ברמה האורגנית. אז אנחנו נוכל לראות משתמשים פעילים, נוכל לראות דברים שהם הרבה יותר ממוקדים מאשר באתר, כמו למשל פילוח של הפניות, כמו למשל צפיות לפי עמודים. יש פה הרבה מאוד הגדרות, בסדר? זה כבר לא להדרכה הזאת, אבל יש פה באמת הרבה מאוד דברים שאפשר ככה לגלול בהם, אם זה דוחות, אם זה כלי ניתוח, באמת הרבה דברים. מציע כמובן לקרוא על זה יותר
או לחפש יותר ביוטיוב על הכלי המטורף הזה. בכל אופן, זו הייתה הדרכה על חיבור האתר שלנו לגוגל סייטקיט, וזהו.